והכל מתחבר להכל. בפעם המי יודע כמה, השנה, שוב נגנבו אתמול עשרות אלפי... והתחמושת הזו שנגנבה מבסיסי צה"ל עושה את דרכי אדם. תודה רבה חברים משניכם. אנחנו עכשיו בפריז. שר האוצר בצלאל סמוטריץ' נאלץ עם חיוב. הרגילות בכבישים לא פוסקת היום, תיעוד חריג. אם הסתכלתם לשמיים בימים האחרונים, באמת כנראה שאלתם את עצמכם, מה זה? מה אנחנו רואים פה? ולמה זה קורה כל יום, כל היום? גם משמי ירושלים ראינו את זה, וגם המרכז, שובלים ארוכים של סילון בשמיים שנראו גם מרחוק. מי החי לזה? ולמה זה לא עומד להיפסק בקרוב? תכף אילנית אדלר תהיה איתנו ותשיב. אני מקווה להגיד שהגעתי עם תשובות. דקה, פחות מדקה, ואנחנו ממשיכים. אנחנו חוזרים לתמונות האלה, ממשיכים איתן. תמונות של סילונים משני הארץ, אילנית אדלר. את לא יודעת מה קורה ברשת, כל מיני שמועות ותיאוריות הזויות מקצה לקצה. תסבירי לנו, תעשי סדר. אז קודם כל בוא נסביר מה אנחנו רואים. מה שאנחנו רואים בעצם נקרא פסי התהוות. פסי התהוות נוצרים כתוצאה ממטוסי סילון, המנוע פולט עדים לאטמוספירה, וככה נראים העדים האלה בעצם. אנחנו רואים אותם מגובה מסוים ובתנאי אטמוספירה מסוימים. יש אפשרות בעצם להיווצרות של חלקיקי קרח קטנים, ואז זה נראה כמו ציור בשמיים. עכשיו, בשבוע האחרון, משבוע שעבר בעצם, ביום שני במשך השבועיים שהיו, זאת אומרת, נשארנו עוד שבוע, יש תרגיל צבאי ברחבי שמי הארץ, ולכן אנחנו רואים את זה הרבה הרבה יותר. אגב, גם... גם בשבתות, בדרך כלל, בגלל שיש טיסות לכל האזורים המזרחיים לנו, אז אנחנו רואים את זה גם בדרך כלל בשבת בצורה מאוד מאוד משמעותית, כי הטיסות בשבת טסות גבוה יותר, וככל שטסים גבוה יותר, אז יש יותר סיכוי לפסי תהוות. אוקיי, אז זה מה שהמנוע פולט. זה, לא שום קונספירציה אחרת. אוקיי, ובואי נעבור לחיים כאן בגובה שלנו, כמה חם הולך להיות? אז היו לנו כמה ימים רגועים, באמת היה נעים, אפילו לילות היו קרירים, היום קצת היה פחות נוח, אבל עדיין, מבחינת טמפרטורה זה מזג אוויר רגיל, ענה. ואנחנו לקראת שרב, עוד שרב, אנחנו כבר מלומדי ניסיון מושרבים האלה, אז באמת הטמפרטורות צפויות לעלות כבר מחר, מזג האוויר צפוי להיות חם מהרגיל עד שרבי. השרב הזה, בניגוד לשרב הקודם, מגיע עם יותר עננים, וכשיש יותר עננים, וזה טוב לנו, כי כשיש יותר עננים, אנחנו פחות מרגישים את החום. בשיא השרב, שיהיה איפשהו בין 60 שעות הבוקר לשעות הצהריים, אז השרב צפוי להישבר, אנחנו נגיע לרק, נגיד רק, סדר גודל של בין 34 ל-37 מעלות באזור השפלה והערים, סביב 40 באזור הבקעה. חשוב לציין שגם הפעם משאבי הרוח שיכולים לעלות חול האוויר וגשם, בעיקר ביום שישי, אולי אפילו יום רעיון בברקים. אילנית אדלר, תודה רבה. אחרי גאנס אנד רוזס, עוד...